מה אם הייתי מתנהגת כמוך? יוצאת בלילה וזה בלי לענות לך, שולחת סימנים נעלמת ברגע, משאירה אותך עם שאלות של איפה, איך ולמה. קיבלת כבר יותר מדי הזדמנויות שונות ועכשיו זה די די, וזה נגמר, לא נשאר שום דבר, זה הפך מאוחר. אז איך זה מרגיש להיות בצד השני, בצד שלא יודע אף פעם מי נגד מי? איך זה להיות זה שמחפש אותי, שמחכה לתשובה, מצפה לתגובה, תוהה מתי יזמינה שוב חזרה. מעניין איך היית מגיב במקומי, אם היית נשאר פה עדיין לצידי. אולי זאת רק אני, אולי זאת רק אני שמנסה עד שנגמר האוויר. אתה לא תבין כי אי אפשר להסביר איך זה לשתוק ולקוות שנעבור את זה, להילחם עד שכואב לך בחזה, לא לוותר, להישאר גם כשקשה. אז בוא תגיד לי מה אם הייתי מתנהגת כמוך? יוצאת בלילה וזה בלי לענות לך, שולחת סימנים נעלמת ברגע, משאירה אותך עם שאלות של איפה, איך ולמה. מה אם הייתי אז עושה לך ככה, מתעלמת, מחפשת אותך דווקא. אבל זאת לא אני, זאת לא אני.